מר מנחם בגין, ראש ממשלת ישראל, היה בקשר רציף עם הרבי מלובביץ'. באחת הפעמים שהם נפגשו בחדרו של הרבי, פנה הרבי אל מר בגין בסיום הפגישה ושאל אותו האם יוכל לבקש ממנו בקשה אישית. כמובן שמר בגין הסכים. הרבי סיפר לו שישנה משפחה בצרפת שפנו אליו, וההורים מאוד מאוד מודאגים מכך שהבת שלהם עומדת להתחתן עם בחור לא יהודי. הם מספרים שהם פנו אליה וניסו לשכנע אותה ושום דבר לא עזר. פונה הרבי למר בגין ומבקש ממנו אם הוא יוכל אולי בדרכו לארץ לעצור בצרפת, להיפגש עם הבחורה ולהסביר לה את החשיבות של ההמשכיות של עם ישראל. מר בגין כמובן הסכים. הרבי אמר לו שהוא לוקח על עצמו את כל ההוצאות שיהיו לעצירה הלא מתוכננת בצרפת. הוא אכן עשה זאת. כשהוא הגיע לצרפת, זימן את הבחורה להיפגש איתה, והבחורה השתכנעה. תקופה קצרה אחרי זה הכירה בחור יהודי, התחתנה ובנתה בית יהודי לשמחת כל המשפחה. מר בגין הרבה פעמים היה מספר עד כמה אצל הרבי זה היה נקרא טובה אישית, לעזור לבחורה שנמצאת בצרפת שהרבי אף פעם לא פגש אותה. אנחנו השבת קוראים בתורה את פרשת קורח. התורה מספרת לנו על כך שקורח וכל עדתו, קבוצה של אנשים שהיו יחד איתו, באים למשה רבינו ושואלים אותו שאלה: העדה כולם קדושים, ומדוע תתנסו על קהל השם? למה אנחנו צריכים אותך, משה רבינו, את אהרון הכהן? למה אנחנו לא יכולים להיות בקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא? למה צריך את המנהיג? ומשה רבינו עונה לו: בוקר ויודע השם את אשר לו. בואו נחכה ונראה מה הקדוש ברוך הוא יגיד. השאלה שנשאלת כאן היא מה קרה שעכשיו דווקא קורח נזכר? הרי משה רבינו כבר מנהיג את עם ישראל מאז צאתם ממצרים, קריעת ים סוף, מעמד הר סיני. מה קרה עכשיו שנה שלמה אחרי זה פתאום קורח קם ושואל שאלות למה משה רבינו הוא המנהיג? מוסבר על כך בתורת החסידות שקורח הגיע לאחר סיפור המרגלים. כשהמרגלים הגיעו לארץ והוציאו את דיבת הארץ, מוסבר שהמרגלים מצידם באו ואמרו למשה רבינו: למה צריך להיכנס לארץ? אפשר להישאר במדבר. במדבר יש לנו מים מבארה של מרים, יש לנו לחם מן השמיים, לא חסר לנו כלום. פה אפשר ללמוד תורה, פה אפשר לעבוד את השם. למה להיכנס לארץ? משה רבינו מסביר להם שהעיקר הוא המעשה, ההתעסקות בתוך העולם הגשמי, לא בבריחה להיות במדבר, אלא להיות בתוך ארץ ישראל. וכאשר קורח שומע את זה, הוא בא למשה רבינו ואומר: עד עכשיו חשבתי שהחלק הרוחני הוא העיקר. ואם החלק הרוחני הוא העיקר, אני מבין שאתה, משה רבינו, אדם יותר רוחני מאיתנו. אבל עכשיו כשאתה אומר שהמעשה הוא העיקר, הנחת התפילין שלי קורח ושלך משה רבינו ושל כל אחד מעם ישראל היא אותה הנחת תפילין. המצווה היא אותה מצווה, ואם כן, למה באמת צריך מנהיג? למה באמת יש הבדל ביני לבינך? ועל זה משה רבינו עונה לו: בוקר ויודע השם את אשר לו. נכון, יש את המצווה עצמה, אבל יש את הבוקר שבמצווה, את האור שנמצא בתוך המצווה, שבזה יש הבדל. יש את הצדיק שכשהוא עושה מצווה זה לא רק המצווה במעשה, אלא גם הכוונה של המצווה, הדרך שהמצווה נעשית היא אחרת לגמרי. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שמשה רבינו ינהיג את עם ישראל. זה מלמד אותנו. הרבה פעמים אנשים אומרים: המעשה הוא העיקר, מה זה משנה מה אני חושב? העיקר לעשות. יש כאלו שאומרים: העיקר הכוונה, למה אני צריך גם לעשות? צריך את השילוב. צריך לדעת שהמעשה הוא העיקר, אבל בתוך המעשה העוצמה של האור תלויה בכוונה שניתן בה, בצורה שנסתכל עליה ובדרך שאותה אנחנו נראה. ואין ספק שמנהיג מרגיש כל יהודי ויודע באמת להנחות כל יהודי לעשות את המצוות בצורה הנכונה, שיהיה בהם את האור. יהי רצון שנצליח באמת להוסיף במצוות, גם במעשה וגם בכוונה, ובזכות המצוות המוארות שכולנו נוסיף, נזכה להתאחד עם כל עם ישראל בארץ בגאולה שלמה בקרוב ממש. שבת שלום.